טוב, בואי נדבר עם שניים, כן. הם רוכבים, צריך להגיד. האייטם הזה הוא חלקי. יוסי אריאס ורבקה תתיישבילי, שלום לכם. שלום, נעים מאוד. טוב, יוסי, נתחיל איתך. לפני 4 שבועות, רוכב על הקורקינט מגבעתיים לעבודה, סמוך לעזריאלי, נכון? כמידי יום. ואז מה קורה? אני לא כך זוכר את התלונה עצמה, כי היה לי איזשהו בלקאוט מסוים, אבל בכביש גישה, ממש לפני הכניסה לחניון, בפנייה שמאלה החלקתי עם הקורקינט. נפלתי ושברתי את היד, שברתי שתי שיניים קדמיות. אני אישית בעיקר זוכר רק את העובדה ששני חבר'ה שם עזרו לי לקום והושיבו אותי בצד, ו... המזל שלי שזה קרה ממש ליד העבודה, אז ירדו גורמים ממקום העבודה שלי ודאגו לפנות. כמה זמן אתה רוכב על קורקינט? זאת אומרת, מתי התחלת לנסוע עם קורקינט לעבודה? תשמע, קודם כל אני רוכב על קורקינט. כי זה, אני צריך לומר, זה כן מאוד נוח, הכלי הזה. בטח שאתה גר בגבעתיים ועובד איפה שאתה עובד, זה נורא נוח. תשמע, אני רוכב על קורקינט כבר כמה שנים טובות. רכבתי לפני כן הרבה מאוד שנים על אופנועים. אז אני בא, אתה יודע, תחום הדו-גלגלי הוא בהוויה שלי. צריך אני חייב להגיד קודם כל... זה היה יכול להסתיים הרבה יותר גרוע מזה, יוסי, נכון? בוודאי, בוודאי. אני חייב להגיד קודם כל שאני מאוד מזדהה עם מה שאמרתם קודם, הדברים שאמרתם הם מאוד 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 מקוממים, אבל אני מאוד מזדהה איתם, כי אני בעצמי רואה רכבים אחרים, רכבים בצורה קרועה ומסוכנת, שאני פשוט לא מצליח להבין... איך הם סובלים, איך הם חושבים על המשמעות של הדברים שהם עושים. אני לא מדבר רק על הדוגמה שרואים פה עכשיו בטלוויזיה, שרוכב על האופניים שמתפרע על המדרכה, אלא על הסכנה לרוכבים עצמם, כי אנחנו לא מודעים לסכנה של כל היום. נכון, צריך להגיד, יוסי, לא סתם הבאנו גם אותך וגם את רבקה, שאתם לא צעירים פה חזים, שנוהגים בלי אחריות, אלא אנשים רציניים, שנוהגים בביטחה לעבודה, ופשוט נפגעו, וזה משהו שאנחנו רואים, אנחנו חס וחלילה לא חושבים שאתם מהנהגים הפרועים האלה. רבקה איתנו. אני יכול לומר שהתרחבתי תמיד לפי החוק, זאת אומרת, איפה שיש כביש ואין שביל אופניים אז על הכביש, זה ככה חוק, זה לשון החוק, איפה שאפשר לרכב על שביל אופניים אז על שביל אופניים, כמובן תוכנית חשבות עם רוכבים. כן, אבל אתה אומר אין מה לעשות, כרגע אתם פשוט חשופים בכביש, גם בשבילי לפעמים זה לא עד הסוף בטוח. אני רוצה לשאול גם את רבקה. רבקה, נפלת בעצם כמה פעמים מהקורקינט, אפילו לא פעם אחת, ואז מה? נפלתי 4 פעמים. אני אקדים ואומר שזה מתקשר למה שאת אומרת, שאנחנו מבוגרים ואחראים. אני גרושה טריה. הגרוש שלי בעצם בעלי, הוא היה אחראי לכל הדברים שקשורים להסעות ולרכב. ופתאום מצאתי את עצמי באמצע החיים, בת 36, צריכה לנסוע ממקום למקום, עם ילדים קטנים ולעשות קניות, ופשוט הקורקינט הזה, אמרתי לעצמי, וואי, איזה פתרון קסם? 4,000 שקל וזהו, אני לוקחת את הילדים לגן, אני עושה קניות, אני יוצאת לים, עושה סידורים, וזה היה מדהים מהבחינה הזאת. קל, אין פקקים, נוסעת בביטחה, כסדה, הכל טוב. סך הכל עשיתי 4 תאונות שממש עפתי בכביש. התאונה הראשונה שעשיתי, זה היה יום לפני החתונה של אחי. הגעתי לחתונה של אחי שכל היד שלי פתוחה ועם שברים בצלעות, ואחר כך שבועיים לא יכלתי כמעט לזוז, לא יכלתי להרים את היד בכלל, להתקלח. ועדיין חזרת לקורקינט בגלל שיקולים כלכליים. קשה מאוד לשפוט את הסיטואציה הזאת כמובן, ואנחנו מאוד מבינים אותך. ואז הייתה עוד נפילה ועוד נפילה, ומה שבר אותך? תרתי משמע. בנפילה הרביעית, אני זוכרת שהלכתי לחדר כושר, ואני כאילו, אני נופלת, ועם הכסדה ממש קיבלתי מכה בראש, ואני מרגישה כאב, ויש לי קצת דם, האוזניות עפו לי בכלל לצד השני של הכביש, אנשים באים לעזור לי, ואני כזה, כאילו בראש שלי, ככה זה, מי שבוחר בקורקינט, אז הוא בוחר גם לי פה מדי פעם, והכל בסדר, כאילו נעביר את זה. ואני ממשיכה אחר כך לנסוע עם הקורקינט לחדר כושר, כאילו זה החיים, שמי שנוסע עם קורקינט, הוא מועד לפורנות. לקחתי את זה בחשבון כביכול. ואחר כך אני יושבת ומדברת עם חבר שלי, והוא אומר לי, תקשיבי, את לא עושה את זה יותר. אמרתי לו, למה? כאילו, המקסימום אני אפול עוד פעם. למה? עוד קצת פציעה. למה? ואז הוא אמר לי משהו שבגלל זה שיניתי את דעתי,
והיום הקורקינט הזה לא בבית, כאילו ממש יום למחרת פשוט העפתי אותו, לא מחרתי אותו, לא כלום, לא רוצה שקל על הדבר הזה, קחו את הדבר הזה, זה מהלך למוות מבחינתי. Yeah. הוא אמר לי, את יודעת מה? אז את תיפגעי מדי פעם ותיפצי, ולא כל כך אכפת לך, בוא נגיד, להיפצע. אבל תחשבי עליי, כאילו עליו. הוא אומר לי, אני אבא לילדים קטנים, אני עכשיו נוסע, אם לא הייתי יכול לעצור בכביש מספיק בזמן, אם הייתי, לא יודעת מה, כל הדברים האלה של הנהגים, והוא אומר לי, ובטעות הייתי פוגע בך, אני הייתי עכשיו יושב בכלא והיה נהרס לי כל החיים, והילדים שלי היו צריכים לגדול בלי אבא, בגלל שאת לא אכפת לך להיפצע. טוב, קחי טיפ קטן ממני, תשמרי על החבר הזה. זה חבר טוב. מדי פעם, אבל אשכרה אני יכולה לסכן באמת משפחות אחרות, שאנשים הופכים לשבת בכלא בגלל שהם עשו לי איזשהו משהו. וזה שינה לי את התפיסה. טוב, גם יוסי נפטרת מהקורקינט, או שאתה עוד איתו? אני עוד בשלבי החלמה, אני עדיין גבס על היד. אוקיי. גם הייתי רוצה לרכב, אני לא יכול. אבל? אבל כשאני אוכל לחזור, אני כנראה אעבור לאופניים. לא חשמל לאופניים רגילות. תשמרו על עצמך. הישראלים שנוטשים את הקורקינט. אני מציע לכל בחור או אדם מבוגר, לא משנה, שרוצה שוקל לרכוב על קורקינט, לצפות בית. והגיע הזמן שעיריית תל אביב, זה בעיקר תל אביב, ומשרד התחבורה יעשו רגולציה אמיתית. לא הגיוני שכל ילד לא, גם לא הגיוני שהכביש הפך להיות, הכביש הוא כל כך צפוף, כולל אגב תל אביב, עם שיפוצים של רכבת ועל ההיסטור, כל הדבר הזה עוד עוברים לך שם, אופניים חשמליים, קורקינטים, כל מיני ילדים על חד אופן כאלה, הדברים שנהיו משוגעים, מישהו צריך לעשות בסדר וכרגע אין. אוקיי, תודה רבה לשניכם, רבותיי. תודה רבה. תרגישו טוב.